אני עומר הרדי, קפטן של גרמלי, צהור 590 מהכפר הירוק. אני דניאל וסרשטיין, משל סוכנה של קבוצת ג'וקר. שמי יאיר ויינר, הקפטן של קבוצת ה-FTC קוואקטק, מתיכון הנדסאי מרצליה. אני אלינה סודקוב, אחראית רובוט בג'נרל אנג'לס 2230. אני רוי גולדפרב, קפטן של גרינבליץ 4590. אני יובל ניסן, בקבוצת הג'וקר 4320 בפתח תקווה. אני עדי, ראש צוות מערכות וגרינבליץ. אני אייל אריה, המנטור הראשי של המבחרת. אני עידן לוצקי, מנטור בקבוצה 5928, נטל בוסט, בפתח תקווה. אני אייל הרשקו. הרעיון שעומד מאחורי הנבחרת הוא מה שגורם לניצחון שלה, לקחת חבר'ה מכל הקבוצות שיש באזור, לקחת את הניסיון שלהם, ניסיון של כל כך הרבה שנים, ולהפוך אותו למשהו אחד. אפר זה אחד הדברים שקידם אותי הרבה יותר בזה. זה דברים שלא היו לי אף פעם ושה-FTC לימד אותי, ואני מאוד שמח שלמדתי אותם השנה. ראיתי את הטופס של האם אתם תהיו טים ישראל. בשנייה הזאת נדלקתי. אני רוצה לייצג את ישראל מול כל העולם, ולייצג אותה ברמה הגבוהה ביותר. אני חושב שמה שמיוחד בקבוצה הזאת זה שהיא באמת לוקחת כמה שיותר דוגמאות של אנשים טובים מהארץ, שקיבלו הכשרה בכל מיני תוכניות פרסט, גם FTC וגם FRC. ובעצם מאפשרת להם לייצג את המדינה יחד, בצורה מאוחדת, כדי להראות מה באמת פרס ישראל מעביר לבני הנוער. גבשתי מקבוצות של יאיר הרצליה, תל אביב, רעננה, עם כולם, וכל שאנחנו נחברים עם הדברים. אני מבית דתי, ואני רוצה להשתתף בתחרות הזאת כדי להוכיח שהטכנולוגיה והדת לא מתנגשים. זה שאני לא עבור לסמנה מימי שבת, לא עבור שלא נוכל להגיע לתוצאה טוב בכל מקרה, ושהטכנולוגיה, סטם, פרסט, נגישים, וצריכים להיות נגישים לכל הקהילה בישראל. אני מקווה שההשתתפות שלי בפרויקט תגרום לעוד בנות לרצות להצטרף בתחום של רובוטיקה וטכנולוגיה, וכשיראו אותי יגידו, גם אני רוצה להצטרף, זה נראה לי מגניב. בנים, בנות, מכל המגזרים, מכל הגילאים, קבוצה מדהימה שהכבוד שלי הוא להיות שותף בקבוצה. נקבל קבוצה שחיברה את כל הטוב מכל הקבוצות. קבוצתנו תהנה מתמיכתם של קבוצות נוספות כמו סטימפאנק ווולקן ומתמיכתם של מנטורים נוספים. כפר ירוק הסכים לתת את הסדנה שלנו, גרינבליץ 4590, לטובת הקבוצה הזאת ולטובת הנבחרת ישראל. ובעצם יש לנו כאן את כל מה שצריך, בין עם ציוד מכני, מחשבים ותמיכה של מנטורים, בשביל ליצור את הקבוצה הטובה ביותר. אני חושב, אני יודע, אני בטוח, שהקבוצה הזאת, החבר'ה המדהימים האלו, מתאימים להיות טים ישראל. בקבוצה הזאת, טכנולוגיה היא השפה שמקשרת בינינו. הקבוצה שלנו מייצגת את כלל המדינה. אני מרגיש גאה לייצג את ישראל בפרסט גלובל. ביחד, שום דבר לא יכול לעצור אותנו.